שלום, נעים מאוד, פנחס. אני רק מחליף את אוגו רגע, הוא פשוט קפץ שנייה להביא את הצעיף שלו מהאופנוע. אני מוכר לכם איפשהו, כן, אני יודע, זה לא פעם ראשונה שלי בטלוויזיה, וגם לא שנייה, וגם לא שלישית. אני יושב בקהל של מלא תוכניות הרוח, ותמיד מצלמים אותי הכי הרבה והכי מקרוב, כי פינגווין מוחא כפיים, זה לא משהו שרואים כל יום, כן? כן, בשביל למחוא כפיים אני סבבה, אבל נגיד אני רוצה לעשות איזה שיר קטן, איזה סטנדאפ קצרצר, איזה נאמבר, איזה ריקוד סטפ זריז, זה כבר לא. למחוא כפיים, כן, להופיע, לא. ושלא תחשבו שאני לא יודע למה זה. אני יודע בדיוק למה, כל פעם אותו סיפור. רק בגלל שאני שחור ולבן. הם חושבים שזה שאני שחור ולבן, זה אומר שאני פחות טוב. בגלל הצבע הם מחליטים עליך דברים. עכשיו, לפני כמה ימים, תפסתי את אוגו לשיחה קטנה ואמרתי לו בשיא הכינות, אוגו, תשמע, אני מאוד מעריך אותך וגם את התוכנית שלך, אבל עם כל הכבוד, בסקי, אני יותר טוב ממך קצת. וזה לא בעליב, לא בלעליב, אני פינגווין, אז ברור שאני יותר טוב. אז מה הוא אומר לי? הנה, אף מילה על מה שעמדתי לכם פה, אה? אוקיי, אז קבלו את הוגו במסלול השלג, רק תרשו לי לסיום באמת קטע קצרצר. בארץ אהבתי השקט, מה קרה לך אתה? בעד שאני שחור ולבן ככה מעיפים? מה זה קרה? שלום לכולם, מה שלומכם? יום חמישי בהוגו, הכינו לכם טוסט קטן ונעים ושבו בנוח כי הוגו יצא לדרך. ועל הקו צופה שיצא ראשון לערבות השלג הטרולנדי. מי על הקו? שלום. שלום. קוראים לי אורן. אורן, שלום, מה שלומך? מאיפה אתה? בסדר, אני ממושב בן שמן. מושב בן שמן, זה ליד יער בן שמן? כן, גם ליד לוד. וואו, תגיד, שמעתי שביער בן שמן יש מה שקוראים לו... מה שהם קופים, זה נכון? זה פארק הקופים. ויש שם קופים אמיתיים? כן. וואו, זה כיף? שווה לנסוע? כן. יופי. תגיד, אורן, חוץ מזה שיש לך שם נורא מיוחד, רגע, איך בכלל קראו לך אורן? מה זה אומר? בגלל שאני הבאתי אור. הבאת אור הביתה. אני לא זוכר עוד משהו. עוד משהו. אולי גם אתה גורם לשיר ורון, אורן. זה גם אור וגם רינה שכזו. תגיד, זה נכון שאתה כותב? עוסק בכתיבה? חוטא בכתיבה, לרוב אומרים. מה אתה כותב? אני כותב סיפורים. למה? לעצמך או לציבור הרחב שיקרא וישכיל? לעצמי, למשפחה שלי. למשפחה שלך? מה הם חושבים? זה סיפורים יפים. כן? שיש לך עתיד? לא יודע. אתה לא יודע. ונכון שאתה גם עורך עיתון? כן. איזה עיתון זה? עיתון, זה... אני לא אגיד איך אני עושה אותו. אבל איזה סוג של עיתון? זה עיתון כלכלי? כמו גלובס? עיתון נוער. מה? לא. עיתון נוער. עיתון נוער? כן. אהה. ואיזה מדורים נגיד יש בו? ומי קורא אותו? דברים כאלה, דברים שהם לא סודות מקצועיים. אני עוד מכין אותו... אני בגיליון שני. קוראים לו מלך הקומיקסים בגלל שיש בו המון קומיקסים. שמי מצייר אותם? אני. אתה? כן. אתה מין הופעה של איש אחד כזו, נכון? אתה אוהב אז את הכל לבד. כמה שיותר לבד, אתה יותר אוהב את זה, לא? כן. אתה נראה לי טיפוס כזה. כן, כן, צנטרליסט. אנחנו מאוד מאוד רוצים לקבל קודם כל עותק של העיתון שלך, עותק של גיליון מספר 1, וגם של מספר 2, אם אפשר. סליחה, מחיאות הכפיים הם לאורן, כל הכבוד לך. אורן, יש לך גם מתכון לארטיק? כן. איזה ארטיק? ארטיק ענבים. מעולה, אני אוהבת ארטיק ענבים. איך עושים את זה? פשוט מאוד, סירופ ענבים, מוסיפים מים, ואני מוסיף לזה גם סוכריות גומי. זה המצאה שלך, סוכריות גומי. זה כן. שכלול שלך. ושם את זה בתוך כלי ותוקע מקל ומחכה שזה יקפה? כן. יפה. אז תשלח בבקשה גם את המתכון, גם את העיתונים, וגם אם אתה יכול לקחת סדרת קומיקס של הוגו ואני ככה, משהו בכיכובנו? כן.
טוב, אני אנסה. תחשוב על זה, זו רק הצעה, בסדר? טוב. אוקיי, אם כבר דיברנו על קרטיבים, ארטיקים וגם על ענבים, כן. אז הגיע הזמן למסלול השלג, אני חושבת, בסדר? כן. אוקיי? אז טוב. אתה מכיר את המסלול, נכון? כן. אז בהצלחה לך, אורן. נשארתי קצת פנחס. גולשים יקרים, גולשים אמיצים, גולשים נכבדים. באים? מפולת שלגים קטנה לא תעצור אותנו, נכון? נכון. מה קורה המפה? הכל די כרגיל לדעתי. או ימינה או שמאלה. קרובים לבוי סתום. אנחנו מכוונים 4 ו-6 ומביאים את הבומבה עם 5. יס! כל הכבוד! לא להתייאש, לא להתרגש. ממשיכים? עדיף לא ייתקע בכדורים האלה, זה יותר טוב. הלו, להתעורר שם. ניסיון אחרון. מפולת השלג מתקרבת אלינו לדעתי. האם אורן יעשה זאת? אין לדעת. אתה יכול לשמאלה וימינה או ימינה ושמאלה, זה תלוי. למרות הכל, ניצחנו בגדול. למה? וואו, ומה זה גדול? קשה לי להאמין, אנחנו כאן באולפן אנשים מתעלפים על ימין ועל שמאל. 45,000 על צקקת. 15,000 על ציר המסלול. או-או, מה זה? שק עם קרקי, איזה דיכאון. ונותרנו עם. נותרנו עם. וואו, 49,000 ו-800 נקודות לאורן. עכשיו חברים, הקטע המסוכן. אני מבקש להתרכז. תתכונן נגרי זלדה! הבחירה בידיך, הוגו, אבל אין לך שום סיכוי. מה זה יהיה? איזה חבל זה יהיה? אורן, החבל הראשון. הולך על בטוח. הביתה, לא רוצים הביתה.
אתה יכול לבחור בין תלוש על סך 100 שקלים בטויז אר אס או בטלפון מה זה רך ונעים, אורן. החלטה קשה. זו החלטה מאוד מאוד קשה. אני הייתי מבקשת את שניהם, אבל לא הייתי מקבלת. אז אני לא צריך לעזור לך. טוב, אני לוקח את הטלפון. את הטלפון, מצוין. טיפוס חברותי, הטלפון הרך הזה הוא מתנת המגון, וכמו שאני אוהבת לציין, הוא גם עובד וגם אפשר לשבת עליו, ולעשות איתו כל מיני דברים נעימים, זה טלפון נהדר. אורן, יכול להיות שנתראה פה גם אחר כך, אתה יודע את זה? כן. שהיית מאוד מאוד מצטיין. אז תודה לך בינתיים, ביי ביי. טוב, ביי. טוב, עכשיו שקט שנייה אחת באולפן, חבר'ה, להפסיק את כל העיסוקים, אוקיי? אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על משהו שנוגע לכולנו, אז אני מבקשת מכולם להתרכז ולהיות בשקט, כי אני לא רוצה לשמוע שום ציוץ. תודה באמת, מצחיק מאוד. כן, אפשר להמשיך? אפשר להמשיך? צחוקים, צחוקים. מה זה קטעים איתכם? יופי. עכשיו אני מבקשת באמת לא להפריע לי ולא מעניין אותי. מצידי שהעולם מתהפך. אז איפה היינו? בבקשה. במשהו שנוגע לכולנו. אם כן, בזמן האחרון, יש לי הרגשה ש... באמת, מה אני כבר מבקשת מהעולם? קצת יציבות, זה הכל, קצת יציבות, מצוין. טוב, מה שרציתי להגיד, בקיצור, זה שהגיע הזמן אבל, ויש פה אבל, כן? יש לי... זהו, אמרתי את זה. סוף סוף, איזו הקלה, בונה, אני פשוט כמו ציפור דרור פה. עכשיו אפשר לעבור לצופה הבא, אני חושבת. הלו? הלו? כן? שלום. סליחה, כן. מי זה? ענבר. ענבר, שלום, מאיפה את? ראשון לציון. ראשון לציון, את רואה את המשחק במקרה גם, תוך כדי, או יודעת מה קורה? כן. מה קורה במשחק? לא יודעת. אני שמעתי פה שמכבי מובילים 1-0, זה יכול להיות? את יודעת? אולי. ככה אומרות פה שמועות, בואי לא נדבר על זה, מה אכפת לנו מכדורגל, אנחנו משחקים באוגו. טוב, ענבר, ספרי לי כמה דברים נחמדים על עצמך. יש לי חוק טניס. חוג טניס. אני אוהבת לצייר. שלחת כבר ציור לתערוכת הציורים שלנו? לא. בסדר, אני אבליג, אבל זאת רק הזהרה. כן? אוקיי, בואי נמשיך, מה עוד? לא יודעת. מי החברה הכי טובה שלך? מהכיתה? איך קוראים לה? אגר. היא נחמדה? כן. היא תמיד נחמדה? כן, הרוב. רוב הזמן היא נחמדה. כן. זה טוב, ואת? את תמיד נחמדה? לא יודעת. לא יודעת. ענבר, יש לך גם אוסף מדבקות, נכון? כן. עכשיו שאלה, את מדביקה את המדבקות, או רק אוספת אותן? איפה מדביקה? מדביקה ואוספת. את אוספת אותן אבל מודבקות או לא מודבקות? זאת השאלה. מודבקות. אז ככה אוספים מדבקות, נכון? רק היה לי ויכוח על זה, מי שאמר לי שכשאוספים מדבקות, לא מדבקים אותם. אוקיי. זה הבוס שלי, הוא פשוט לוחץ שנצא למסלול השלג, כי נהיה פה קצת לחץ. אוקיי, אנחנו כבר עושים את זה. ענבר, צאי למסלול, בסדר? טוב. וראית איך... ראית שאורן היה ממש מצטיין, אז יש לך פה תחרות קשה היום. איך עושים בהם בובת שלג, איך... מעבירים את זה. כשמגיעים לאיש השלג, את מתכוונת? כן. אוקיי, שנייה, אחי, שנייה. סבלנות, בואו נפטרו אותי בגללך, ענבר. כשמגיעים לאיש השלג, אז מכוונים את המטרה עם 4 ו-6, ועם 5 נותנים לו בוקס. זה מאוד קשה, אבל זה אפשרי. אוקיי? ענבר, בהצלחה. אינשאללה. שיהיה לך טוב. גולשים יקרים, גולשים אמיצים, גולשים נכבדים. באים? מפולת שלגים קטנה לא תעצור אותנו, נכון? נכון. את ענבר זה לא יעצור, אותי זה היה עוצר למשל. דיגי.
ריסוק קל לענבר, אבל זה לא יפריע להם. לא להתייאש, לא להתרגש. ממשיכים? איזה מאבק מול איש השלג, מה יהיה? הוא כזה חמקני, זה פשוט לא יאומן. תני לו, תני לו, תני לו. אם לא תצליחי, מפולת השלגים תשיגו את החינבר, זה קטע מאוד חשוב. זה נראה לא חשוב, אני יודעת, אבל זה חשוב. נו. או-או. אני רואה את מפולת השלגים במראה האחורית, זה מתחיל להיראות מדהים. הלו, להתעורר שם. ניסיון אחרון. זה היה קרוב, וואו. מהר, מהר, אין לנו זמן, הפועל את השלגים מאחורינו. זה הסוף, ידידיי. שלום וביי. נקודותיה של ענבר המקסימה, שימו לב לזה. 30,000 על שקי כסף, שזה יפה במיוחד. אוי, את זה לא תכננתי. שק עם קאקי, סבסה. נותרנו עם 19,700 נקודות, מה שאומר, ג'ו, תודה רבה לך. היי, זה שווה הג'ו הזה. וואו, סליחה, ענבר. כן. את מקבלת כל... מה, את מאוכזבת? קצת. את לא יודעת שכובע וחולצה של הוגו זה הרבה יותר שווה משאר הדברים, כי את זה יש רק אצלנו, וכאילו אנחנו נותנים את זה וזה? מה קרה לך? אוקיי, אז כובע וחולצה, ותודה רבה, ענבר. ביי. הייתי שולחת לך גם מדבקה של הוגו, אבל אין מדבקות של הוגו. חבר'ה, מה עם המדבקות שביקשתי? אולי יש מדבקה של הוגו, אומרים לי פה, אולי נשלח לך מדבקה. זה הזמן להגיד שנדמה לי שאיש השלג לא נעים לי להכפיש, כן? אני חושבת שהוא עובד בשביל גריזלדה. אוקיי. והצופה השלישי כבר משחק נגד עצמו איקס מיקס דריקס על הקו מרוב שיעמום. אז אולי, למה שיעמום? אז אולי כדאי שנדבר איתו. הלו? הלו? לבנת! כן. זאת את! מצוין. תקשיבי לבנת, הכנתי לי רשימת נושאים לדבר איתך, אבל אנחנו עושים את זה הפוך. אז קודם כל צחקי בשלג. ותהי טובה, אה? כן. אוקיי, בהצלחה. גולשים יקרים, גולשים אמיצים, גולשים נכבדים. באים? מפולת שלגים קטנה לא תעצור אותנו, נכון? נכון. היא גדולה, היא גדולה, היא גדולה. היי, היי. אני שמעתי כבר שק זהב על ההתחלה, לדעתי. אני לא רוצה פה להתיימר. אבל אני חושבת שהיה שק זהב. האם אני שומעת את מפקד הבית מחלק הוראות ללבנת? זה לא נורא, זה לא, אנחנו כבר ממשיכים. לא להתייאש, לא להתרגש. ממשיכים? כן, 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 בטח שממשיכים. זהו, אפשר להמשיך? כן. צריך ללחוץ שוב על אפס בשביל להמשיך, לבנת, זה הסוד. הלו, להתעורר שם. ניסיון אחרון. אוי,
שלום וביי. הנקודות של לבנת, 15,000, שקי כסף, כל כך... וואו, שק זהב, אתם רואים? אמרתי לכם. איזה מזל שלמדתי חשבון. 24,700, זהו סך כל הנקודות. ג'ו, אתה פשוט נהדר. מה פתאום נורא? לבנת? כן. חולצה וכובש, איך את יודעת. מי זה לידך? אבא שלי. איזה חמוד הוא, בונה. הוא חמוד, לא? כן. אוקיי, הוא נשוי כבר? לא, לבנת! רגע, לבנת, אל תלכי, אני רק עשיתי לשלום לאבא שלך, ורציתי לשאול אותך אם הוא נשוי. אבל סתם, אוקיי. הוא נשוי לאמא שלך, לא? כן. אוקיי, זה טוב, זה טוב. כשאבא נשוי לאמא, זה הסידור. זה סידור מעולה, זה חדש כזה. אוקיי, לבנת. כן. שמעתי שהתלמידה מאוד מאוד חרוצה, זה נכון? כן. ושמעתי שלפעמים מעתיקים ימיך למבחנים. נכון. אוקיי. העתקות בעד ונגד לבנת, בבקשה. מה יש לך להגיד על זה? אני שואלת שמעתיקי ממני. אחר כך, אם יש לי טעויות, אז המורה שואלת, עושה לפעמים מבחן חוזר. אוי. היא אומרת שאני מעתיקה, וילד אחר מעתיק ועוד פעם. אבל זה ילד האחר מעתיק. כן. ואת בעצמך, אם נגיד, חלילה וחס, את מגיעה למבחן, ופתאום יש שאלה שבכלל לא למדת. את מעתיקה בעצמך לפעמים? לא. אף פעם לא. אף פעם לא. תמיד אני לומדת. תמיד היא לומדת. כל הכבוד. זה טוב שאת לומדת. וגם נגיד, אם לא למדת במקרה, כן. בשביל מה להעתיק? הלימודים זה בשבילך, לא בשביל המורים. הם שיחפשו. אוקיי. חוץ מזה, שמעתי עלייך עוד משהו מיוחד. מה? שאת יותר אוהבת לתת מתנות מאשר לקבל. נכון. איזה מין דבר זה? תסבירי לי את זה עכשיו. אני אוהבת לתת מתנות וגם לקבל, אבל אני אוהבת יותר לתת בגלל שזה יותר כיף, כמו שכל החברות שלי ביום הולדת אף אחד לא שכחה להביא לי מתנה, גם אני אוהבת להביא להם. זה כל כך נחמד. אני רוצה עוד מחיאות כפיים, בבקשה. נבדת? כן. ועדת פרס ישראל יושבת כרגע ושוקלת אם להעניק לך אותו. את יודעת, הדיבור על שניצר וזה, מבטלים את הכל. הפרס הולך אלייך. לבנת, כן. תודה רבה לך שהיית פה, ואת חמודה ותמשיך אותה מהטובה, ובאת לך. ועכשיו לפינת התירוצים המקצועיים שלנו, ג'ו. בבקשה, תן כיף. המצב, הכל אש על הגולש, סבבה. והיום בפינתנו אני צריכה לזוז ממש לרגע קאט. כי... שכחתי את הספגטי שלי על האש. כן. אוי לא. הספגטי. כל פעם שמתחשק לי ספגטי זה נגמר אותו דבר. רגע, איפה שם את ערכת המכבי אש שלי? מה קורה? אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני הולכת שנייה לכבות את האש. ג'ו, אתה יכול, אתה טוב במים ולהשפריץ, נכון? אז אני כבר חוזרת, זה בסדר, תשמרו על עצמכם, הכל על הכיפאק. אתם תראו את הציור, הציור פשוט נהדר. תשארו לציור השבוע, אוקיי? ביי. הספגטי שלי! וואו, הציור השבוע הזה, ציירה ושלחה אלינו אנה מלדב מבת ים. ובציור, שימו לב, הוגו וכבוד הבונה הנערץ על כולנו, מר שמל. בעלה של ברוריה שתחיה, שניהם מקפצים בשדה הדלעות. אני רוצה להזכיר לך את המנגינה היפה. פרררם, פררם, פררם. כולם ודאי שרים אותה כבר בבית, בארבעה קולות לפחות. איזה ציור יפה. בוא נענה, את מוכשרת, פשוט מיומן. תודה רבה על הציור המתוק הזה. והנה בובה מתוקה לא פחות, זוהי הבובה המקורית של הוגו. הבובה הזו שלוחה עלייך עם איחולים לבביים. תגיד לה שיהיה לה כיפק, בסדר? באמת, להמשך יצירה פוריה. אתה יכול בבקשה, סליחה, אתה יכול בבקשה לשלוח את זה לאנה מזה? תודה. אוקיי. הנה, זה כבר בדרך עלייך, זה נהדר. ציורים נוספים וגם מכתבים, שירים ויצירות שהברווז שלכם מלחין. שלחו אלינו את הדואר 50-57 הרצליה. הלא היא כתובתנו הצנועה. ואפרופו צניעות, יש לנו זוכה יומי, צנוע וענב, שמחכה בשקט על הקו. הלו? הלו. זה יהיה אורן! זה אתה! כן. איך אמרתי לך שנפגש עוד פעם? היה לי תחושת בטן, זה מהמקצוענות שלי ומהשנים שלי בעבודה. להגיד לך גם למה זה קורה לי שאני מנצח. למה? אני כבר מכיר את המשחק, כי אני מקליט אותו.
בטלוויזיה, תגיד לי, איך אתה מדבר בטלוויזיה? אורן, אז משחק התפוחים כבר מתחיל, הוא טיפה קשה, שמת לב לזה, נכון? כן. אבל תכין לבקשה כוס תפוחים, אני נורא צמאה, אוקיי. בחיית, אוקיי? תודה רבה. טוב. כאן המפחידון האוטומטי של גריזלדה. למזלכם אני לא בבית. הודעות ודמעות אחרי האות. יום רע. שלום. מה אומר לך הכל הבא? גריזלדה. יאללה, ביי. חלף עם הרוח, חזר עם תפוח. שנתחיל. כן, אין ספק שמדובר בשחקן מיומן. שנים אצל מאמנים רוסיים קשוחים. איזה יופי. אתה יכול לרוקן רק פעם בחמישה תפוחים, אתה רוצה, אורן. ועכשיו אל ידידנו הבונה ואל התוצאות. שלוש כוסות סיידר? אני אעשה פיפי כל הערב, זה לא יהיה נעים. באמת, וואו, אורן. מה, שלוש זה הכי הרבה? שהמון, בקושי יביאו לי שתיים איזה פעם, בחיי, זה המון. בשביל רגעים כאלה שווה לבוא לעבודה. אורן, מהיום שמך הרשמי הוא אורן המקצוען, ואתה זכית בארוחת מכיף באחד מסניפי רשת מקדונלדס. תזמין את כל החברים שלך, יש לך הרבה חברים, כולכם תאכלו ביחד. אז כולם אוכלים את אותה מנה, כן, שיהיה ברור. יאללה, חבר'ה, ביי. ביי. ביי, אורן, תודה רבה. עד כאן הוגו להיום. מחר שידור חוזר ב-12:30, בלי נדר, אם ירצה השם. וביום שני, אמן צלע. וביום שני יהיה כאן גיל ססובר עם תוכנית מיוחדת ליום העצמאות בהוגו, בכבודו ובעצמו, מלווה ביונה ועלה של זית אותנטי. יעשה שלום עם כל שכנינו ואויבינו מבפנים ומבחוץ. אתם רוצים להשתתף? התקשרו לטלפון המסר שלנו, 055-33-1073. אני ממש חייבת לזוז, כי השבלול שלי חטף דיקי עד שלול, לא מוכן לצאת מהבית, לא יוצא לכיכרות, לא הולך לכיכר רבין, לא עושה כלום. אוקיי, נפגש כאן שוב ביום חמישי הבא. כן, וואלה. ועד אז, שתשמרו על עצמכם טוב טוב, תתכסו יפה בלילה, שיהיה לכם את הצינון של האביב. משם, מה? אוקיי, אז אני אלך, ואני לא מעניינתי. אז שיהיה לכם סוף שבוע מתוק ונעים. לבריאות, יאללה, ביי. אמן. אמן צלע.